של אי-ציות, לחוקים לא דמוקרטיים. קראתי היום על ספר הלימוד האסור בבתי הספר ללימוד של הנרטיבים המקבילים, אז דווקא ללמד אותו. להשתמש בכל תקנה לא לגיטימית, בכל תקנה לא דמוקרטית, ולהפוך אותה. לנסוע למקומות שאסור לנסוע אליהם, אם אנחנו חושבים שהאיסור הזה הוא לא לעניין, ולהרבות לבוא כמובן להשתתף בהפגנות האסורות, אבל ההכרחיות והחיוניות. כל דבר כזה, מתעלמים לעבור לדבר הבא. אני בכל זאת רוצה לשאול אותך, מה האפקטיביות של מעשים מהסוג הזה, של אקטים מהסוג הזה, בזמן שהכיבוש עצמו נעלם מהעין הציבורית? זאת אומרת, אנשים כבר, זה לא אישיו. יש גדר, אין פיגועים, כמו שאמרו פעם, אין פיגועים, אין ערבים, זה באמת נהיה מצב קיים בשטח, ואף אחד לא מתעניין. השאלה אם נשים כאלה שמביאות את הנשים הפלסטיניות לחוף הים, או הפגנות בבילעין וכולי, יכולות להחזיר את הנושא הזה של הכיבוש ללב הדיון הציבורי? אני חושבת שכן. אני חושבת שכל סירוב כזה, כפי שראינו גם עם סירוב האומנים להופיע באריאל, פתאום נזכרו שאריאל היא שטח כבוש בעצם. ואני חושבת שגם הנשים האלה מזכירות, עובדה שבכל זאת יש מעט אמנם, אבל יש דיון. נתפסתי למשהו שבקה אמרה בסרט, היא אמרה, הגיע הזמן שישראלים ייקחו סיכונים. וזה נראה לי מאוד מאוד נכון. זה היה נכון לגבי הסרבנים, זה בוודאי נכון לגבי התופעה הזאת. מפני שככל שישראלים ייקחו יותר ויותר סיכונים, הנחחת הכיבוש תגיע. ענת, רציתי שנתייחס לתפקיד של התקשורת בסיקור התופעה הזאת של האי-ציות לחוק. אנחנו נראה קטע מהדברים שאמר יאיר לפיד בכתבה ששודרה בערוץ 2 בנושא הזה. בבקשה. בהחלט קונספט מעניין שאנשים מקיימים רק את החוקים שמוצאים חן ביניהם ולא מקיימים את החוקים שלא נראים להם. פרסומות, מיד אנחנו חוזרים. בוודאי שהתפקיד של התקשורת הוא תפקיד ממש משמעותי. ואנחנו ראינו את זה בדיוק כאן. אפשר להתייחס ברצינות רבה לתופעת הנשים המסרבות. ואפשר להגחיך אותה ולא להבין שום דבר או להתייחס כאילו לא מבינים שום דבר. למהלך מאוד קריטי, למהלך מאוד חשוב שדיברנו עליו הרגע, נשים לוקחות סיכונים, הן מצהירות שהן נוקטות באקט פוליטי, הן מסבירות בדיוק מה הן עושות, ואתה בא ואומר, הן עושות מה שמתחשק להן, כן או לא, כן רוצות, לא רוצות. עכשיו זה מאוד אופייני, זה לא רק יאיר לפיד, זה לא רק ערוץ 2, אנחנו מכירים את זה במשך כל שנות הכיבוש, שהתקשורת מקפידה למחוק כל אקט של התנגדות, ובעצם למחוק את הכיבוש עצמו. ענת, אני רוצה להגיד לך תודה רבה, לך ולכל אנשים שבחרו לעשות אקט מצפוני פוליטי מאוד מאוד חשוב. ואנחנו כאן בטלוויזיה החברתית כדי להציג גם את התקשורת האלטרנטיבית על מנת להנחיח את הכיבוש כדי שיהיה אפשר בהחלט למגר אותו. תודה רבה, וכאן הסתיימה פינת האירוח שלנו. ביוצאים לשנות נציג לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. אנחנו פוגשות ופוגשים בהם בכניסה לרוב מבני הציבור, שומרים או מאבטחים חמושים. לנוכחות שלהם שם יש השפעות ישירות ועקיפות על החיים של כל אחת מאיתנו. אולי כבר הרגשנו בזה מזמן ואולי עד היום לא שמנו לב, כך או אחרת מדובר בתעשייה. תעשיית האבטחה שהפכה לאחד המעסיקים הגדולים ביותר במשק הישראלי. אקדח על שולחן במטבח, סדנה ודיון בנושא נשק קל והשפעותיו. מפגש לימוד ותוכנית פעולה. במפגש הציג רלה מזלי, סופרת, חוקרת עצמאית ואקטיביסטית, את ממצאי מחקרה בנושא תעשיית האבטחה בישראל והשפעותיה על נשים. המפגש יערך ביום שני, 1 בנובמבר, בשעה 7:30 בערב, בסלון מזל בתל אביב. נקבה מי ראה, מי שמעה, היא תערוכה חדשה שנפתחה בימים אלו בגלריית זוכרות. נוכחותה של המילה נקבה בשיח הישראלי מציפה על פני השטח פחדים ודעות קדומות, אימן מרצים וסטודנטים בתחום הייצור והאדריכלות והאמנות ביקשו להתמודד בעבודותיהם. הנקבה, מילה שפירושה אסון בערבית, היא המושג הרווח כיום להחרבת היישובים הפלסטינים, גירוש תושביהם ומחיקת התרבות ומרקם החיים שהתקיימו בשטחים שבהם הוקמה מדינת ישראל.
כניסתו של המושג נקבה לשפה העברית מסמל את תחילתה של הכרה הנושאת איתה גם התמודדות עם הפערים המתגלים בין מיתוסים לאמת היסטורית ביחס לאירוע הידוע בישראל כמלחמת העצמאות. היוצרים הם בעיקר סטודנטים במרצים בבתי ספר לאומנות שפועלים היום בכל מיני בתי ספר בשנקר, במנשר, בצלל. איך שאני מבינה את המושג של הנקבה, זה לא רק הנקבה שהייתה, אלא גם מה קורה היום. כלומר, היום אנחנו בעצם חיים את התוצאות של הנקבה, נהנים מהפריבילגיות של הנקבה כיהודים שחיים כאן. אז מבחינתנו הנקבה זה מושג שהוא מאוד רחב, והוא כולל גם את מה שקורה היום במובנים מסוימים. וזה מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים לפתח את הנושא הזה של הנקבה ולראות איפה הוא פוגש אותנו כאנשים שחיים פה. מה שגרם לי בכלל כאילו לילד. בכלל להתחיל לחפש את הנושא הזה, זה המלחמה על עזה, שהיה לי מאוד מאוד קשה איתה. כי כולם חושבים שכל הערבים כל כך כאילו מבינים את הנושא הזה וכל כך מודעים אליו, אבל זה ממש לא נכון. כי אנחנו גם גדלים בתוך מציאות כזו, למשל אני לומדת על השואה, ואני לא לומדת כלום, כאילו משהו שקשור אליי. אני גם לומדת על ההיסטוריה של העם היהודי, כאילו בבתי ספר הערביים, ואני לומדת כלום על הפלסטינים או על פלסטינים בכלל. וגם הנושאים האלה אסור לנו בכלל לעלות אותם בתוך בתי הספר, ואנחנו גרים כאילו חיים בתור מין סיטואציה כזו של המון פחד, וזה גם מגיע לבתים שלנו. כאילו היה לי אסור בבית לדבר על הנכבה ועל ההכרה של הכפרים ועל הלאומיות שלי, ועד היום כועסים עליי בבית, בכלל שפתחתי את הנושא הזה והתחלתי לחפש אותו. העבודות המוצגות בתערוכה עוסקות בנכבה ובהקשרים שונים של השתקה והסתרה, תוך התייחסות להיבטים אישיים, ארגוניים וממסדיים. התערוכה תיסגר בתחילת דצמבר, רוצו לראות, גלרת זוכרות, אבן גבירול, 61 תל אביב. לרבים מאיתנו יש בני משפחה שנזקקים לטיפול סיעודי. תחום הסיעוד שהתפתח באמצעות חברות קבלניות הביא להגעתם של 60 אלף מאגרי עבודה בעלי אשרת עבודה בסיעוד. רוב המטפלות והמטפלים הגיעו לישראל מדרום מזרח אסיה, מעטים מהם הגיעו גם מארצות מזרח אירופה. עובדות סיעוד מסביב לשעון, מציאות הכרחית או עבדות מודרנית, הוא כנס שתקיים עמותת קו לעובד ביום חמישי הקרוב. נמצאת איתנו זהבית פרידמן, חברת הנהלה בקו לעובד וממארגנות הכנס. שלום זהבית. שלום. את יכולה לספר לנו קצת במה יעסוק הכנס? כן, הכנס שהוא בהנחיית העיתונאית רותי סיני, ידבר על עבודת הסיעוד מסביב לשעון, עבודה של מטפלות שנמצאות בבית המעסיק 24 שעות ביממה. בין השאר תהיה עדות מצולמת של עובדות סיעוד, ואנחנו גם נתבסס על ממצאי סקר שנערך בקו לעובד בנושא של תנאי העבודה של עובדות הסיעוד. את יכולה לספר מה ממצאי הסקר פחות או יותר? הסקר נערך ומשקף את בעצם תנאי העבודה של עובדות הסיעוד ומראה דברים חמורים מאוד בנושא. לדוגמה, 20% מהעובדות מספרות שהן קמות יותר מ3 פעמים כל לילה, בנוסף לעבודה במשך היום. דוגמה אחרת זה כמעט מחצית מהעובדות מדברות על כאבי גב שנובעים מעומס טיפולי קשה עם חולים מאוד כבדים שמרותקים למיטה. וכמעט כל העובדים מדברים על עבודה במשך שעות נוספות רבות, עבודה פעילה, כן, שלא מתוגמלת. דוגמאות אחרות, העובדים מספרים על כך שהם עובדים לא רק עבור המטופל בסיעוד, אלא לעתים קרובות העובדת היא המשרתת של הבית ובעצם עושה את כל עבודת הבית ומסביב להן. בעצם לרובנו יש או הורים או סבים שזקוקים לאיזשהו טיפול סיעודי. השאלה היא עכשיו, מי בעצם יהיה שם קהל היעד בכנס הזה? אנחנו פונים לכולם, לציבור הישראלי, על מנת שכולנו נהרהר במשמעות הזאת של עבודת סיעוד, שכרוכה בבידוד בתוך הבית, בכבילה למעסיק במשך 24 שעות ביממה, לעתים קרובות בכאבי גב, בחוסר שינה לעתים קרובות, עבודה גם בלילה. דברים שאנחנו לא תמיד זוכרים שזה המחיר של הנוחות הזולה הזאת של העסקת עובד סיעוד בביתנו. זהבית, חוק ההסדרים שנמצא בהליך מתקדם בימים אלו, יש בו איזשהו סעיף שקשור באופן ישיר לקבילת עובדים שעובדים בסיעוד. מה את יכולה לספר על זה?
המחשבה היא לנסות לגרום לעובדים להישאר אצל מעסיקים, גם אם תנאי העבודה שם הם נוראים. הדרך לעשות את זה, היא כפולה בחוק ההסדרים. דבר ראשון, יש גם קבילה לאזור גיאוגרפי, שתכביד מאוד על מעבר ממעסיק למעסיק. ועוד יותר גרוע מזה, תינתן לשר הפנים אפשרות לקבוע את מספר המעברים של עובדים בין מעסיק למעסיק. זאת תוצאה נוראית שאני חושבת שאנחנו לא יכולים להשלים איתה. פירושה ניצול, גירוש, דלת מסתובבת, יותר כסף לחברות כוח אדם ויותר אומללות להרבה מאוד אנשים. תודה רבה זהבית. תודה רבה לך. עד כאן התוכנית התשיעית של סדר חברתי. נסיים עם שירה של עמל מורקוס מהופעתה באירוע המרכזי בנצרת לציון עשור לאירועי אוקטובר. נשמח להתייחסויות ולהשיב על שאלות, פנו אלינו דרך המייל, הגיבו בטוקבקים או בפייסבוק, להתראות בתוכנית הבאה. قدامي وصفارات الانذار اكره سفك الدم وصفارات الانذار اكره هذا اللون الازرق اكره هذا اللون الازرق في ضوء السيارات اكره سفك الدم وصفارات الانذار وصفارات الانذار اكره هذا اللون الازرق اكره هذا اللون الازرق في ضوء السيارات أكره أن تبكي أم أو زوجة أن يتوجع طفل أو طفلة أكره أن تبكي أم أو زوجة أن يتوجع طفل أو طفلة أكره أن تسقط قنبلة أكره أن تسقط قنبلة فوق الطرقات أو في ساحة بيت آمن أو في ساحة بيت آمن أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره سفك الدم وصفارات الإنذار أكره كل حروب الدنيا أكره كل حروب الدنيا أكره كل حروب الدنيا إلا حربا واحدة أعطيها أعطيها روح الروح وقلب القلب روح الروح وقلب القلب وأعطيها وأعطيها صوتي ودمي وكياني صوتي ودمي وغنائي حربا واحدة هي حرب التحرير حرب التحرير حرب التحرير